התבונן במשמעות של חורבן בית המקדש והצום בתשעה באב, ואחר כך נראה גם כמה הלכות שנוגעות לתשעה באב. כשאדם מתאבל על חורבן בית המקדש ועל היציאה של עם ישראל לגלות ומתפלל על גאולה, את צמח דוד עבדך מהרת תצמיח וקרנות הרום בישועתך, מחזיר שכינתו לציון, אפילו במשך כל השנה צריך לדעת מה המשמעות של הצער והאבלות על חורבן בית המקדש, ומה המשמעות של התפילה שאנחנו מתפללים ומבקשים מהקדוש ברוך הוא שיחזיר שכינתו לציון. יש בזה כמה שלבים, כמה דרגות. הדרגה הפשוטה, שהאדם כאוב על המצב של עצמו. מרגיש שכשאין בית המקדש ואין משיח ואין גאולה, אז יש צרות ויש סבל ויש מלחמות וטובחים בעם ישראל. המצב הכלכלי לא טוב, יש לו צרות, בעיות. ועל זה האדם מתפלל מתי יבוא משיח. הוא אומר, כל הצרות יש לנו היום, בגלל המצב הירוד שאנחנו נמצאים בו, גם מבחינה רוחנית, גם מבחינה גשמית, ומצפה ליום שיבוא משיח, כדי שהבעיות הפרטיות שלו ייפטרו. זה החלק היותר פשוט, היותר רדוד, שאדם מצפה לגאולה ומשיח, ועל זה הוא מתאבל על החורבן שיצאנו לגלות וסובלים. יש דרגה יותר גבוהה, שזה לא מהצד שאדם סובל בחיים הפרטיים שלו, אלא יותר מסתכל על המצב של כלל ישראל, גם ברוחניות וגם בגשמיות. כשעם ישראל היה בארץ ישראל, למשל בזמן שלמה המלך, שישבו איש תחת גפנו ותחת תאנתו, בית המקדש היה בתפארתו, היו עובדי השם כראוי, תמיד יש יותר, יש פחות, אבל המצב בסך הכל בעם ישראל היה גם מבחינה כלכלית היה טוב, גם מבחינה ביטחונית, גם מבחינת היחס של אומות העולם, היה לשלמה המלך ידידות עם מלך צור, שעזר לו לבנות את בית המקדש, מלכת שבא באה ממרחקים לראות את חוכמתו של שלמה. היו לעם ישראל זמנים טובים. והיום, וכל הגלות הזאת של 2000 שנות גלות, משחרב בית המקדש, עם ישראל יצא לגלות וסובלים ונטבחים ונשרפים ונשחטים, כל הצרות שהיה בהיסטוריה של 2000 השנים האחרונות, כל זה במה תלוי? בחורבן של בית המקדש, עם ישראל יצא לגלות ונעשה תחת השלטון של האומות. גם מהצד הרוחני, כשעם ישראל תרוד יותר מדי בסבל וצרות, אז יש גם ירידה רוחנית, יש גם ניסיונות שלא יכולים לעמוד בהם, שהתורה ירדה. לא שאין ניסיון שאדם לא יכול לעמוד בו, כל ניסיון האדם יכול לעמוד בו. אבל הניסיונות היו גדולים ועצומים, ובפועל לא עמדו בהם. התורה, לא למדו את התורה כמו לפני כן, כמה סודות, כמה סתרי תורה נאבדו מעם ישראל במרוצת הגלות, במרוצת הסבל שהיה, היו תרודים, לא יכלו להעביר את התורה כפי שהיא. רואים למשל את סוד האותיות של ספר יצירה שהיו בקיאים בימים ההם. אפילו לאחר הגלות כתוב בגמרא שרבה ברא גברה. רבה יכל על פי האותיות של ספר יצירה ליצור בן אדם, רק לא יכל האדם הזה לדבר, אבל יצר בן אדם. היום מי יכול לעשות דבר כזה? אין את הידיעות שהיו בזמנם, כל סודות התורה, סתרי התורה, נאבד. יש גם הרבה חוכמות שהרמב״ם כותב, שהיו חוכמות ידועות לעם ישראל, והם התפזרו בין האומות, זאת אומרת, האומות למדו מעם ישראל, עד שהיום שכחו בכלל שהמקור של הידיעות שבידם זה בעם ישראל. כמו מולד הלבנה, יש דברים שהגיעו לאומות והמקור בעם ישראל. אבל ברמה יותר עמוקה ושורשית, כשאדם מתפלל על גאולה ומשיח, זה לא רק על הצרות הפרטיות שלו ועל הצרות הכלליות של עם ישראל, גם מהצד החומרי, הגשמי, וגם מהצד הרוחני, אלא בעיקר מתאבל על צערו של מקום. כשעם ישראל יצא לגלות, שכינתה בגלותה, אמו אנוכי בצרה. הקדוש ברוך הוא אומר, אני מרגיש את הצרות של עם ישראל, אמו אנוכי בצרה. וכשאדם באמת יושב ומתאבל על חורבן בית המקדש, על היציאה לגלות, עיקר הצער שלו צריך להיות על צערו של מקום. משל למה הדבר דומה? מלך חשוב ונכבד שבנו סרח, עשה מעשים שאינם טובים ותפסו אותו, העמידו אותו למשפט ודנו אותו למאסר של 10 שנים, אף על פי שהוא בן המלך, אבל אין אפליה בחוק, כך המלך קבע שכולם שווים בפני החוק. לקחו אותו, הכניסו אותו לבית האסורים ובישרו למלך שבנו נמצא עכשיו בכלא. כך נפסק דינו.
והמלך יודע ששם בכלא התנאים מאוד קשים. מי שנמצא שם לא מקבל מיטה נורמלית. ישן על איזה מזרון מעופש על הרצפה, מקבל לחם צר ומים לחץ, לחם יבש. זה מה שיש עכשיו. 10 שנים זה גורלו של בנו. כואב לו, אבל מה יכול לעשות? כשמגיע הערב, באותו יום שבישרו לו את פסק הדין שקיבל בנו ושהוכנס למאסר, כשמגישים למלך ארוחת ערב מפוארת כמידי ערב, הוא מרגיש שהוא לא מסוגל לאכול. מבקש לאכול משהו פשוט. כשהולך לישון, רואה את מיטת הפאר שלו בארמון המלוכה, הוא לא מסוגל לישון שם, הוא נזכר, מה קורה עם הבן שלי עכשיו, איפה הוא נמצא, מה הוא אוכל. וככה עיניו זולגות דמעות, והוא הולך גם כן ישן על הרצפה, מוריד איזה שמיכה לרצפה, ישן על הרצפה. כל השמחות שלו שבתו. למה? כי בנו נמצא בכלא, איך אני יכול להיות שמח וטוב לב, ולהיות במסיבות שיש בהם שירה ושמחה וריקודים, כשבני סובל בצורה כזו, אף על פי שהבן השם. אבל זה הבן, הוא אוהב אותו. הבן שנמצא בכלא, מספרים לו מה המצב של האבא. הוא אומר, תדע לך שאביך כבר כמה חודשים, בקושי אוכל, בקושי שותה, ישן על הרצפה, לא הולך לשמחות, עצוב מאוד. אם הבן הזה יש לו לב, על מי כואב לו יותר? על המצב של עצמו שהוא נמצא בכלא, או על המצב של אביו, שהוא הביא את אביו לצער כזה בגלל השטויות שהוא עשה. ברור שהבן אכפת לו יותר מצערו של האבא. אני סובל, מגיע לי, אבל למה אבא צריך לסבול? ואז מה הוא עושה? מנסה כמה שיותר לשפר את דרכיו, לשפר את מעשיו, להיות דוגמה טובה שם בכלא, שיקצרו לו מהמאסר, שיצא כמה שיותר מהר, אבל מה המטרה שלו? בעיקר לראות את האבא שוב מחייך ושמח. כך גם עם ישראל נמצא בגלות בגלל המעשים שלנו, בנים אתם להשם אלוקיכם, מפני חטאינו גלינו מארצנו ונתרחקנו מעל אדמתנו, בית המקדש הראשון חרב בגלל עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, בית המקדש השני חרב בגלל שנאת חינם שהייתה בינינו, ועם ישראל יצא לגלות, 2000 שנה כבר נמצאים בגלות, שזה גם מראה מבחינה מסוימת שהשנאת חינם עדיין לא תוקנה, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, היו 70 שנה בגלות בבל, תקנו את עצמם, עשו תשובה, אז היה נס גם של אמן ומרדכי, שאמן ביקש להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, ומרדכי ואסתר עוררו את כל העם לתשובה, ואחר כך נגאלו, חזרו שוב, בנו את בית המקדש השני. אז תקנו, עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, תקנו. אבל שנאת חינם עדיין לא תקנו, שאם היינו מתקנים, היה בית המקדש חוזר ונבנה, דור שבית המקדש לא נבנה בימיו, כאילו חרב בו. למה? כי אם היינו ראויים, בית המקדש היה חוזר ונבנה. אז כשעם ישראל נמצא בגלות ורואה את כל הסבל והצרות, יותר ממה שמצטערים על עצמנו, צריכים להצטער על צערו של מקום. שהקדוש ברוך הוא אמו אנוכי בצרה, ושכינתה בגלותה, שגם הוא שבתה שמחה מלפניו כשרואה את בניו סובלים בצורה כזו. וכשאנחנו מתפללים על בניין בית המקדש, על בניית ירושלים, למשיח שיבוא, עיקר התפילה שלנו צריכה להיות, עיקר העניין, שהקדוש ברוך הוא יחזיר שכינתו לציון, ואז יכירו כולם במלכות השם. כמו שאומרים בראש שנה ויום הכיפורים, וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ויבין כל יצור כי אתה יצרתו. שזוהי השאיפה המרכזית של עם ישראל. זאת אומרת, באבלות על החורבן, ובתפילה על הגאולה, יש 3 דברים. גם צרות הפרט, הרוחניות והגשמיות. צרות הכלל, של כלל ישראל, הרוחניות והגשמיות, אבל בעיקר, השכינתה בגלותה, שזה עיקר התפילה של המחזיר שכינתו לציון. בית המקדש עצמו, כתוב שהוא שער השמיים, המקום של בית המקדש זהו שער השמיים. חכמי הסוד מסבירים שכנגד העולם הגשמי שלנו, יש עולמות רוחניים מקבילים. ומקום המקדש, איפה שאבן השתייה שממנה נשתת העולם, שם זה שער החיבור, נקודת החיבור, שבין כל העולמות העליונים לבין העולם הזה. מה פירוש? וזה שער השמיים. יש לשמיים שער, דלתות, אבל הכוונה, כמו שבעולם הגשמי, כשיש בית עם קירות, אי אפשר להיכנס דרך הקירות, יש שער שמשם נכנסים. כך גם בבית המקדש, המקום הזה הוא הנקודה של הפתח בעולמות העליונים. כמו שיש בית מקדש גשמי שהיה בנוי כאן, בית מקדש רוחני בנוי כנגדו, למעלה. כתוב, והתפללו אליך דרך ארצם. כל התפילות מכל העולם שמתפללים, למה מכוונים את ההיכל לכיוון ארץ ישראל, בארץ ישראל מכוונים את כל ההיכלות של בתי הכנסת לכיוון בית המקדש, מי שנמצא ליד בית המקדש תמיד מתפלל לכיוון המקדש,
אם הוא אחרי הכותל המערבי, אז הוא מתפלל לצד מזרח. אם הוא אחרי הכותל המזרחי, מתפלל לצד מערב, וכן בצדדים האחרים. הכל לכיוון המקדש. למה? כי כל התפילות באות מכל העולם, מתרכזות במקום הזה, ודרך שער השמיים עולות לעולמות העליונים. ככה גם השפע שיורד לעולם, איפה הוא יורד? דרך בית המקדש. כל המבנה של בית המקדש היה בנוי גם כן על פי חשבונות גדולים של כל העניינים האלה, החשבונות הרוחניים. הרמב"ן כותב בהקדמה שלו לביאורו לתורה, ששלמה המלך היה בקיא בגידים שהיו יוצאים באדמה, כמו שמהלב יש גידים שמגיעים לכל פינה בגוף, גידים, נימים, ורידים, כך גם שלמה המלך היה בקיא באותם גידים שיוצאים מאבן השתייה של בית המקדש, ומגיעים לכל מדינות העולם. כל כדור הארץ מחובר לבית המקדש. הוא אומר שזה הפירוש ששלמה המלך אומר שהוא נטע כל עץ פרי. מה פירוש שהוא נטע בירושלים כל עץ פרי? כל סוגי העצים שיש בעולם, אפילו שלא מתאימים למזג אוויר של ירושלים, שלמה נטע שם. כי היה בקיא בכל גיד. זה גיד שמגיע למדינה פלונית. אז כל עץ שהוא נוטע פה, מושפע מהמזג האוויר ומהתנאים של אותה הארץ. אז אם הוא נוטע את זה פה, כאילו שהוא נטע שם. וכך היה בירושלים כל סוגי הפירות, כל סוגי העצים. כי שלמה היה בקיא בחוכמתו, היום מי בקיא בדברים האלה. אבל מזה נבין מה זה בית המקדש, שזה הלב של כל העולם כולו. היה בחג הסוכות, הייתה עבודה מיוחדת בבית המקדש, שהיו מקריבים 70 פרים כדי להוריד שפע ל-70 אומות העולם. חז"ל אומרים, אם היו אומות העולם יודעים מה הם מקבלים מבית המקדש שבירושלים, היו שומרים עליו, לא רק שלא היו הורסים אותו, עוד היו שומרים על המקום הזה כדי ש... כמו על בבת עינם, שומרים אותו מכל משמר. כי היהודים שכל השפע של העולם מגיע מהמקום הזה. כשחרב בית המקדש, את כל המעלות הגדולות האלה איבדנו, ועם ישראל יצא לגלות ושכינתה בגלותה. נראה כעת כמה הלכות בשולחן ערוך, נתחיל בסימן תף קוף נון ג' תשעה באב ללא כיומו לכל דבר, ואין אוכלים אלא מבעוד יום, ובין השמשות שלו אסור כיום כיפור. תשעה באב אסור ברחיצה ושיחה ונעילת הסנדל ותשמיש המיטה, ואסור לקרות בתורה בנביאים כתובים ולשנות במשנה ובמדרש ובגמרא בהלכות ובאגדות, משום שנאמר פיקודי השם ישרים משמחי לב, ותינוקות של בית רבן בטלים בו, אבל קוראו באיוב ובדברים הרעים שבירמיה, ואם יש ביניהם פסוקי נחמה, צריך לדלגם. ומותר ללמוד מדרש איכה ופרק אלו מגלחין, וכי ללמוד פירוש איכה ופירוש איוב. ומותר לקרות כל סדר היום ופרשת הקורבנות, ומשנת אזור ומקומן, ומדרש רבי ישמעאל. תשעה באב, בגלל שנשרף בו בית המקדש, ללא כיומו. כלומר, כל מה שיש ביום, כל הדינים שאסור ביום, חמשת העינויים שאסורים ביום, אסורים גם בלילה. כמו ביום הכיפורים. שאר הצומות לא כך. שאר הצומות, מתי מתחילים דיני הצום? רק מעלות השחר, מהבוקר. אבל תשעה באב ללא כיומו. מהשקיעה כבר אסור לאכול ולשתות וכל שאר הדינים האחרים שיש לנו בתשעה באב. לימוד תורה, פקודי השם ישרים, משמחי לב. כשאדם לומד תורה, רואה את המהלכים, את הקושיות, את התירוצים, את היופי, את החוכמה, אז הוא מקבל שמחה. לכן בתשעה באב, כמו שאבל אסור לו ללמוד דברי תורה, חוץ מדברים מסוימים שאין בהם שמחה, כמו דיני אבלות, כך גם בתשעה באב אסור לנו ללמוד הלכות ודברים שמסמכים את הלב, אלא רק הלכות שנוגעות לענייני אבלות, כמו הלכות תשעה באב עצמם, כמו דיני אבלות. דיני אבלות במשך השנה, בדרך כלל אנשים לא לומדים אותם, כי לא נוח. יש כאלה גם חוששים ללמוד את דיני אבלות. אבל בתשעה באב יכול לקחת ספר, להחליט, לנצל את הזמן של יום תשעה באב, וללמוד כמה שיותר, להיות בקיא בדיני אבלות. כל אדם צריך לדעת את כל התורה כולה. דיני אבלות זה חלק מהתורה. אז יכול לקחת את יום תשעה באב, במקום להעביר את הזמן יותר מדי בשינה ושיחה בטלה וכדומה, אבל לאכול ולשתות אין. מה שיש זה התפילה והקינות. מה יעשה בשאר הזמן? אז קצת נח, אבל לא יעביר את כל היום רק בשינה. ימצא את הזמן ללמוד או הלכות אבלות, או כמו שהזכיר כאן, את המדרשים שיש בהם את העניינים של חורבן בית המקדש, הגמרא במסכת גיטין שמדברת על העניינים של חורבן בית המקדש, אלא יכול ללמוד אותם, וכשמגיע לסיפורים שיש בהם שמחה, יש מקומות שבתוך הדברים של האבלות, יש גם עניינים של, כמו חוכמתם של ילדי ירושלים שהמדרש מספר, שאדם שקורא את זה מקבל שמחה,
אז פה צריך לדלג על הדברים האלה שמביאים את האדם לידי שמחה ביום תשעה באב. אבל ילמד, לא יתבטל מתורה. הזכיר כאן השולחן ערוך שאף על פי שלא לומדים תורה, מכל מקום את סדר התפילה כן אומרים. אף על פי שבפרשת הקורבנות יש משניות, יש מאמרי חז"ל, זה דברי תורה, אבל כל מה שתקנו אותו על סדר התפילה, את זה כן אפשר לומר. מכיוון שרגילים לומר מדי יום, אין בזה שמחה מיוחדת שהאדם מקבל כשאומר את הדברים. זה על דרך התפילה. אבל לימוד רגיל צריך להימנע מלימוד שמביא את האדם לידי שמחה. המאירי במועד קטן כותב שאבל מותר לו ללמוד מוסר. כלומר, דברים שהם לא ענייני אבלות, לא עניינים של צער, אבל גם לא דברי תורה רגילים, אלא ענייני מוסר, דברים שצריך לתקן את המידות, לשנות את עצמו בכמה דברים שהוא צריך להשתנות בהם, להתגבר על כעס, גאווה, קנאה, שנאה. אומר המאירי, דברים כאלה לא נחשבים דברי תורה, כי אדם שלומד אותם מתבונן עד כמה הוא לא בסדר, מה הוא צריך לתקן. אז ללמוד מוסר, מותר ללמוד בתשעה באב. רק צריך להיזהר, כשלומד את המוסר, יש כמה סוגי מוסר. יש סוגי מוסר שתוך כדי המוסר מתחיל להיכנס למהלכים של ביאורים, של מדרשי חז"ל, עם הסברים יפים בפסוקים, שאדם מתפעל מהיופי של הפסוקים, מהיופי של מדרשי חז"ל, ושוב מקבל מזה שמחה שזה חזר לפקודי השם ישרים מסמכי לב. מוסר שאפשר ללמוד, זה מוסר בדברים שאדם, דברים נוקבים, שדורשים מהאדם להשתנות במה הוא לא בסדר, בדברים האלה שהוא לומד את העצות, את ההדרכה של חז"ל, על פי שיש ציטוטים מדברי חז"ל, אבל לא שמתחילים לדון, לשאת ולתת בדברי חז"ל, קושיות ותירוצים ומהלכים יפים, דברים שמעוררים אותו לשמחה. אלא רק מאמרי חז"ל שמלמדים את האדם שכל הכועס, כל מיני גיהינום שולטים בו, ואיך הוא צריך לתקן את עצמו, לקחת לעצמו עצות טובות, איך להשתנות. אלה דברים שמותר ללמוד אותם בתשעה באב. ממשיך השולחן ערוך, עוברות ומניקות מתענות בתשעה באב כדרך שמתענות ומשלימות ביום כיפור. מה פירוש משלימות? כלומר, מסיימות את הצום. אבל בשלושה צומות אחרים פטורות מלהתענות. ואף על פי כן ראוי שלא תוכלנה להתענג במאכל ובמשתה, אלא כדי קיום הוולד. אומר השולחן ערוך, אישה עוברה, אישה הרה, או אישה מניקה, צריכה לצום בתשעה באב, כמו ביום הכיפורים, ולהשלים את הצום. כלומר, להתחיל את הצום בערב ולסיים אותו עד למחרת בערב. כך אומר גם במעוברת וכך גם במניקה. ואם נמצאות במצב שהן כן צריכות לאכול, או בצומות האחרים שבהם הן פטורות מהצום, בזה אומר שלא תוכלנה להתענג, לא יאכלו מעדנים, מותר לה לאכול, לא תאכל מעדנים, אלא רק מה שדברים בסיסיים, לקחת לחם, למרוח משהו, שהיא תוכל ללעוס את הלחם, לשתות לא משקעות משובחים, אלא מים, מה שצריך, העיקר להתקיים כדי שהצום יעבור מבלי שהיא תנזק או שהעובר שלה ינזק. בבחרותי היה אב בית דין בירושלים של העדה החרדית, היה הרב ישראל יעקב פישר, והוא היה מפורסם שכל מי ששואל אותו בעניין של מעוברת, היה אומר שתאכל. היו באים לשאול אותו, אישה מעוברת שהיא לא מרגישה טוב, עוד לפני שמספיקים לומר שהיא לא מרגישה טוב, הרב היה אומר, מעוברת שתאכל. יום תשעה באב, דעתו הייתה שכל הדין הזה שכתוב בשולחן ערוך, שמעוברות מתענות ומשלימות את הצום, זה בזמנם. אבל בזמננו שירדה חולשה לעולם, כל אישה הרה לא צמה בשום צום, חוץ מכיפור שזה דאורייתא, וגם זה תלוי באיזה תנאים, אבל בשאר הצומות כולל תשעה באב, ככה היה מורה, שאישה מעוברת שלא תצום בכלל, כי ירדה חולשה לעולם. כך הוא גם כתב בספרו אבן ישראל, שהיום נשים מעוברות לא צמות. מניקות, אז יש פתרונות, אפשר לתת מטרנה, או שהיא יכולה להשתדל יותר, אבל אישה מעוברת היה אומר שהיא לא תצום. בחזון עובדיה מביא את דבריו בספר אבן ישראל, וכותב שיפריז על המידה לומר שכל מעוברת פטורה מהצום. כי אחרוני זמננו רואים שלדעתם לא כך. מעתיקים עדיין את השולחן ערוך הלכה למעשה, שגם אישה הרה צריכה לצום בתשעה באב. אבל אם מצטרף איזה סיבה, למשל היא לא מרגישה טוב, היא גם אישה הרה וגם לא מרגישה טוב. אף על פי שהיא לא מגיעה למצב של חולי כמו אדם רגיל, הרי הדין הוא שחולה שאין בו סכנה, פטור מצום תשעה באב. חולה שאין בו סכנה, כי תשעה באב לא כמו יום הכיפורים. יום הכיפורים רק חולה שיש בו סכנה,
פטור מהצום. אבל אם אין בו סכנה, כלומר גם אם הוא יצום לא יסתכן, חייב בצום של יום הכיפורים. מה שאין כן תשעה באב, גם חולה שאין בו סכנה, פטור מהצום. אם זה רק מחוש בעלמה, קצת כואב לו הראש, כואב לו היד, כואב לו הבטן, זה לא סיבה להיפטר מהצום. אבל אם הוא הגיע למצב של חולי שצריך לשכב במיטה, מצב של חום שקשה לו ללכת, אדם כזה פטור מהצום. לא, אין עניין גם שיחמיר על עצמו. לא גזרו בו את העניין של צום תשעה באב. ואישה הרה, גם אם היא קצת לא מרגישה טוב, זה מצטרף שני הדברים. שהיא הרה, אפילו מעט לא מרגישה טוב, כבר מקלים לה שתאכל. אבל אם היא בריאה וחזקה, אז זה טוען הרב עובדיה יוסף בספר החזון עובדיה, שהרב פישר הפריז על המידה בזה שכתב שכל מעוברת לא צריכה לצום בזמננו ביום תשעה באב. הוא מביא שם גם את הרב צדקה חוצן, שחיבר את הספר צדקה ומשפט. הוא היה הרב הראשי של בגדד לפני 200 שנה בערך. והוא כותב בספרו שבגלל שבבגדד בתשעה באב חם מאוד, חם ביותר, נשים שמעוברות ונשים שמניקות את ילדיהן מסתכנות. לכן הוא כתב שם לנשות בגדד שהוא תיקן תקנה שמעוברות ומניקות לא יצומו ביום תשעה באב. כך תיקן שם. היום, נכון שחם, גם פה חם בתשעה באב, אבל היום יש מזגנים, יש מעבררים, אישה גם צריכה לדאוג לעצמה, אישה שיודעת שהיא הרה או מניקה, שתשמור על עצמה היטב, גם בעלה יותר יטפל עם הילדים, יותר ישקיע, שהיא תוכל לנוח, להיות במקום קריר, שלא תאבד נוזלים, כדי שהיא תוכל באמת לתפקד כמו שצריך ולסיים את הצום. אבל שוב, אם רואים שהאישה המעוברת במהלך הצום מתחילה לא להרגיש טוב, או שהיא מכירה את עצמה, יודעת שהיא תגיע למצשים את הצום, היא ודאי לא תרגיש טוב. מצב כזה מראש היא פטורה מלצום. שתתחיל מה שהיא קצת יכולה כמה שעות, אבל בבוקר או שעה שקצת כבר מתחילה לא צריכה להרגיש ממש לא טוב. יודעת שזה הולך לקראת הרגשה לא טובה, שעלולה להיות חולה או להזיק לעצמה או לעובר, באופן כזה ודאי שצריכה להפסיק את הצום ולאכול ולשתות כראוי. אבל, כמו שראינו קודם, שלא תוכלנה להתענג במאכל ובמשתה, אלא רק מה שנדרש. תיקח פרוסת לחם עם משהו שהיא צריכה לאכול, למרוח משהו, ומים, וכך תסיים את היום הזה שלא תוכלנה להתענג במאכל ובמשתה, אלא כדי קיום הוולד, כמו שכתב כאן השולחן ערוך. ממשיך השולחן ערוך, חיה כל 30 יום, כלומר יולדת במשך 30 יום מהלידה, וכן חולה שהוא צריך לאכול, אין צריכין עומד. אלא מאכילין אותו מיד, ובמקום חולי לא גזרו רבנן. אגהה, ומי הוא נוהגים להתענות כל זמן שאין להם צער גדול שהיה לחוש לסכנה, והמקל לא יפסיד. השולחן ערוך אומר שאישה יולדת עד 30 יום, כמו בהלכות שבת שיש לדין של חולה שאין בו סכנה, כך גם כאן עד 30 יום יש לדין של חולה שאין בו סכנה. ובחולי, אדם שהוא חולה, אף על פי שאין בו סכנה, פטור מצום תשעה באב, כי במקום חולי לא גזרו רבנן. כך גם ביולדת. הוא הדין אישה שהפילה. כמובן שאסור לאישה להפיל את עוברה. כלומר שהפילה במצב טבעי. אישה שהפילה את עוברה, אם עברו 40 יום מההיריון, העובר הזה כבר נשלמה צורתו. וההפלה הזו נחשבת כמו לידה. לכן גם אישה שהפילה, והיא בתוך 30 יום להפלה, פטורה מצום תשעה באב. הרמה הוסיף שבכל זאת משתדלים גם אישה יולדת תוך 30 יום וגם אדם שהוא חולה אבל אין בו סכנה, משתדלים בכל זאת לצום, רק סיים והמקל לא יפסיד. יש ספר ערוך השולחן, הוא כותב שכל מה שהרמה כתב להחמיר ביולדת זה בזמנו, אבל בזמננו, כבר על זמנו כותב של ערוך השולחן, שבזמננו יולדות תוך 30 יום לא צריכות להחמיר על עצמן, אלא יאכלו, כי בזמננו ירדה חולשה לעולם. משנה ברורה לא מסכים איתו, משנה ברורה מסכים עם הרמה שגם בזמננו אין הבדל בין היום לאז, שנשים אשכנזיות כן צריכות להחמיר בזה. גם הרב אוזנר בשבט הלוי כותב שיולדת תוך 30 יום בזמננו, צריכה להחמיר כמו שכותב הרמה, אלא אם כן יש איזו סיבה. אבל אם היא מרגישה בריאה והכל בסדר, רק מצד זה שהיא ילדה ונמצאת בתוך 30 יום, אין סיבה להקל. אז אצל האשכנזים יש דעות כך, יש דעות כך, אבל אצל הספרדים, אישה ספרדיה שילדה, או חס ושלום שהפילה, תוך 30 יום, כלומר אם עברו 40 יום להיריון והפילה, תוך 30 יום מההפלה או מהלידה, פטורה מהצום. ולא צריכה להחמיר על עצמה, אפילו לא צריכה להתחיל את הצום. בלילה, בסדר, בלילה לא תאכל. אבל בבוקר שקמה, כבר מיד תיגש לאכול ולשתות,
כמו שאמרו חז"ל, שאיבריה מתפרקים. אישה שיולדת, איבריה מתפרקים. אדם זקן, שהוא בריא, אבל הרופאים אומרים לו שמחמת חולשה הוא צריך לאכול, כדי שלא יבוא לידי סכנה. אבל עכשיו הוא מרגיש טוב, הכל בסדר. האם מותר לו לאכול ולשתות בתשעה באב? התשובה היא ודאי שכן. אם עלול להסתכן, ודאי שמותר לו לאכול ולשתות, אף על פי שהוא עכשיו בריא, אבל החולשה שלו עלולה להביא אותו למצב של חולי. אפילו חולי שאין בו סכנה. אבל אם עלול להגיע לידי חולי, כך לפי חוות דעת הרופאים, שהחולשה הזאת יכולה לדרדר את מצבו, חייב לאכול ולשתות כדי לחזק את עצמו, אצל אדם זקן שהוא תשוש, חלוש, ודאי שהדברים יכולים להידרדר. מחולשה מגיע למצב שאין בו סכנה, ואין בו סכנה יכול גם להגיע לסכנה. אז באופן כזה יאכל מראש. אבל הרב יעקב קמינצקי כותב בספר אמת ליעקב, שעל כל פנים, כשהוא אוכל, לא יאכל כרגיל, אלא יאכל לשיעורים, פחות מכשיעור, כמו ביום הכיפורים. חולה רגיל לא צריך לאכול בתשעה באב לפי שיעורים, אוכל כרגיל, לא כמו ביום הכיפורים, שאומרים לו תאכל פחות מכשיעור. אבל מכיוון שהאדם הזה הוא לא חולה, הוא רק חלש, שעלול להגיע לידי חולי, באופן כזה אומרים לו שיאכל פחות מכשיעור. אותו הדבר, אדם שצריך לקחת תרופות, צריך לבלוע כדורים. הוא מתהלך, הוא בסדר, הוא בריא, הכל בסדר, אבל לצורך איזה חולי, איזה עניין שהוא חולה בו, חייב לקחת כדורים כל יום. והוא לא יכול לבלוע את הכדורים בלי מים. לאכול ולשתות הוא לא צריך. הוא לא במצב שצריך לאכול ולשתות בתשעה באב. מצד זה, לעניין זה הוא בריא. אבל צריך לקחת תרופות, יש לו תרופות קבועות שהוא לוקח אותן, חייב ליטול אותן גם ביום תשעה באב, והוא לא יכול לבלוע בלי מים. גם בזה כותב שם בספר אמת ליעקב, שמה יעשה? ישתה מעט מים פחות מכשיעור. כלומר, הוא יכול לבלוע את הכדור, יניח את הכדור בפה, ייתן מעט מים כמה שהוא זקוק לזה כדי שיוכל לבלוע את הכדור, רק שיהיה פחות מכשיעור, ובאופן כזה יהיה מותר. ואחר כך ממשיך את הצום כרגיל. רק לעניין בליעת הכדורים, יהיה מותר לו לקחת את המים פחות מכשיעור. נעבור עכשיו להמשך השולחן ערוך בדיני רחיצה בתשעה באב. סעיף זין, רחיצה אסורה בתשעה באב, בין בחמין, בין בצונן. אפילו להושיט אצבעו במים, אסור. אם היו ידיו מלוכלכות בטיט ובצועה, מותר לרחוץ להעביר הלכלוך. ולא ייטול כל ידיו, אלא לפי הצורך להעביר הלכלוך. נוטל אדם ידיו שחרית, וצריך להיזהר שלא ייטול ידיו ולעצוף קשרי אצבעותיו. ולאחר שניגב ידיו ועדיין לחות קצת, מעבירם על עיניו. ואם היה לפלוף על גבי עיניו, ודרכו לרוחצם במים, רוחץ ומעבירו ואינו חושש. דאבה לקטית וחצועה שרוחץ כדרכו ואינו חושש. בתשעה באב אסור להושיט אצבעו במים. אם אין סיבה אלא מושיט אצבעו במים, למה? כי הוא קצת רוצה להצטנן, יש לו איזה תענוג בזה, זה דבר שאסור לעשות. אבל אם יש סיבה שהוא רוצה להתנקות ממשהו, התלכלך באיזה דבר ורוצה לנקות את עצמו, אפילו אם לא רק כף היד, גם עם הזרוע, כל מקום בגופו שהתלכלך, מותר לו לרחוץ את הגוף בתשעה באב, כשהמטרה היא להתנקות מלכלוך. אם המטרה לתענוג, זה אסור. להתנקות מלכלוך, מותר. או כשיש בזה עניין הלכתי. קם בבוקר, צריך ליטול ידיו כדי להעביר רוח רעה שעל ידיו. באופן כזה נוטל את ידיו עד סוף קשרי האצבעות. לא כרגיל עד הפרק של הזרוע, אלא עד סוף קשרי האצבעות. גם כשיוצא משירותים, נוטל ידיו עד סוף קשרי האצבעות. רק אם יתלכלך, אז צריך רוחץ את ידיו יותר. אבל אם רק יצא משירותים, רוחץ את ידיו עד סוף קשרי האצבעות. למי כן מותר ליטול את היד עד פרק הזרוע? כהן שעולה לדוכן, הרי כמו שכהנים בית המקדש, שהוא מקדשים את ידיהם ורגליהם לפני שהיו ניגשים לעבודה, כהן שעולה לדוכן לברכת כהנים, אמנם לא מקדש את רגליו, אבל נוטל את ידיו. והנטילה של בית המקדש הייתה עד פרק הזרוע. לכן גם כהן שעולה לדוכן נוטל את ידיו עד פרק הזרוע. רק הלוי שנוטל ידיו לפני הכהן, הזוהר אומר פרשת נשוא, שהלוי שנוטל את ידיו של הכהן צריך שיטול קודם הוא את ידיו, כי הוא הולך עכשיו לקדש את הכהן, אז קודם שיקדש את עצמו. אז הלוי נוטל את ידיו ואחר כך נוטל ידי הכהן. עכשיו כשהלוי בא בתשעה באב, כדי ליטול את ידיו לפני הכהן, בזה אומרים לו, אתה תיטול עד סוף קשרי האצבעות. הוא לא ייטול עד פרק הזרוע, אלא עד סוף קשרי האצבעות. אבל כשבא ליטול לכהן עצמו, או שהכהן נוטל לעצמו, נוטל עד פרק הזרוע. כי זה לא לתענוג, זה לעניין הזה של המצווה, כמו הכהנים
בבית המקדש שהוא מקדשים את ידיהם. אותו הדבר, אדם חולה, שצריך לאכול לחם בתשעה באב, והוא נוטל את ידיו לאכול לחם, עד איפה ייטול את ידיו? עד פרק הזרוע, לא עד סוף קשרי האצבעות, אלא עד סוף פרק הזרוע. למה? כי לדעת רוב הראשונים, נטילת ידיים לסעודה חייבת להיות עד סוף פרק הזרוע. לכן, גם האדם שביום תשעה באב נוטל את ידיו בגלל שהחולה, הרופא נתן לו הוראה שיוכל, או שהוא הגדרה של חולה שאין בו סכנה, כמו שראינו קודם, שמותר לו לאכול, והוא צריך לאכול לחם, לא מספיק לו דברים אחרים, אז ייטול את ידיו באופן שנוטל עד הפרק. למה לא נאמר אם כך גם בבוקר, כשהאדם קם, ייטול עד הפרק? הרי מצד הרוח רעה היה צריך ליטול עד הפרק, לא מספיק עד סוף קשרי אצבעותיו. הבן ישחי כותב, מביא גם את דברי מהרי צמח, שהיה מקובל קדום, שהוא אומר שבתשעה באב ויום הכיפורים, לא צריך ליטול בבוקר לסירוגין עד הפרק, אלא עד סוף קשרי האצבעות. למה? כי נכון שרוח רעה שורה כל השנה עד הפרק של הזרוע, אבל ביום הכיפורים, בגלל גודל הקדושה של יום הכיפורים, אז רוח רעה שורה עד סוף קשרי האצבעות, לא שורה עד פרק הזרוע. ובתשעה באב זה לצד השני, מכיוון שלסיטרא אחרא יש את כל היום. יום תשעה באב זה יום שהחיצונים שולטים בו, זה היום של הסמך מם, כמו שאומר הזוהר הקדוש. אז ממילא, גם כאשר נוטל עד סוף קשרי האצבעות ונשאר מעט רוח רעה, היא לא מקפידה בזה, הרוח רעה הזאת, מכיוון שכל היום שלה, אז היא לא מקפידה. זאת אומרת, יום הכיפורים ותשעה באב זה סיבות קיצוניות. יום הכיפורים מריבוי הקדושה, רוח רעה לא שורה אלא עד סוף קשרי האצבעות, לכן מספיק ליטול עד שם. ובתשעה באב, המעט שנותר זה כלום, כי כל היום הוא שלה, של הסדרה אחרא, אז לא מקפדת על המעט רוח רעה שנשאר. כך אומר הזוהר הקדוש בפרשת וישלח. אומר הזוהר שיש לנו בגוף 248 איברים ו-365 גידים. למה? שזה כנגד 248 מצוות עשה ו-365 מצוות לא תעשה. הגוף של האדם עשוי על פי היסודות הרוחניים של הבריאה שנמצאים בתורה. והתורה עצמה מורכבת מרמח מצוות עשה שעשה מצוות לא תעשה, כך גם גוף האדם. ספר שערי קדושה כותב מהרחו שגם נשמת האדם, אותו דבר, נשמת האדם גם היא בנויה מרמח איברים ושסה גידים, והיא מתלבשת בתוך הגוף, והכל בנוי על פי המצוות של התורה. התורה היא כמו התוכנית האדריכלית של כל הבריאה כולה. הסתכל באורייתא וברא אלמא. אבל אומר הזוהר שכל גיד בגוף האדם מכוון כנגד אחד מהימים שבשנה. יש לנו 365 גידים, ויש בשנה 365 ימים. כל אחד מכוון כנגד השני. גיד כנגד יום, ושניהם כנגד מצוות לא תעשה שבתורה. כשנאבק יעקב אבינו, עם מי נאבק? עם שרו של עשיו, היאבק איש עמו עד עלות השחר, זה הסמך מם, שרו של עשיו שנאבק איתו. והיגע בכף ירחו, על כן לא יאכלו בני ישראל את גיד הנשה. הגיד הזה, שהוא אחד מ-365 גידים, אומר שם הזוהר הקדוש, הוא מכוון כנגד איזה מצוות לא תעשה, של איסור אכילת גיד הנשה. הלב מכוון כנגד הגיד. איזה יום בשנה מכוון כנגד הגיד וכנגד הלב שלא יאכלו, זה יום תשעה באב. שזה היום של הסמך מם. לכן, כשבודקים בהיסטוריה של עם ישראל, רואים שהיום הזה מועד לפורענות. בית ראשון, מתי נשרף? תשעה באב. כל ההיסטוריה היינו שני בתי מקדש. כמה סיכוי יש ששני בתי מקדש במקרה יישרפו באותו יום? ברור שזה לא במקרה. זה כמו מקרה שאמרו אותיות רק ממה, רק מהשם. זה ודאי בהשגחה. היום הזה הוא היום של הסמך מם. הרבה פורענות בהיסטוריה של עם ישראל הייתה ביום הזה. בית ראשון נשרף באותו יום. בית שני נשרף באותו יום. גירוש ספרד, שהמלך שם נתן הוראה, שעד תאריך פלוני, נתן תאריך לועזי, לא יישאר יהודי בספרד, התאריך שנתן זה היה יום תשעה באב, בתאריך העברי. יש ספר סדר הדורות, מביא רשימה של צרות שהיו לעם ישראל במשך כל ההיסטוריה ביום תשעה באב. חז"ל מונים חמישה דברים שהיו בזמנם, אבל מאז ועד היום, הרבה צרות היו לעם ישראל דווקא ביום הזה של תשעה באב, שמידת הדין מתוחה בו. בכלל, כל שלושת השבועות, בין 17 בתמוז לתשעה באב, שזה אלה זמנים שנקראו על שם הפסוק, כל רודפיה ישיגוה בין המצרים. כמו שיש מצר מפה ומצר משם, אין איפה ללכת, כל רודפיה ישיגוה פה בין שני המצרים. ככה יש 17 בתמוז מכאן, תשעה באב מכאן, ושלושת השבועות האלה, ימים של צער, של אבלות,
על החורבן של בית המקדש, בפרט מי שנכנס אב, אז המצב הולך ומחמיר יותר ויותר, שלא יקו את הילדים, יזהרו יותר מכל השנה כולה. כל מכה קטנה יכולה לגרום נזק גדול, לא ללכת למקומות שעלולים להסתכן בהם. כל השנה צריך להיזהר, בימים האלה עוד יותר צריך להיזהר. למה? כי מידת הדין מתוחה, וכל דבר קטן יכול לגרום חס ושלום לפורענות. אז צריך מאוד להיזהר. כך גם יום תשעה באב, יום שהוא מועד לפורענות. אדם שרגיל בכל יום לרחוץ את פניו, לרחוץ את פיו, בתשעה באב אסור, אף על פי שלא נוח לו, לא נוח לו שהוא לא רחץ את פיו, לא נוח לו שלא רחץ את פניו, אבל כשקם קצת חש שלא בנוח, אבל אחר כך זה עובר. כדאי הוא בית אלוקנו שאדם ירגיש את הצער הזה שמשתתף בחורבן. כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. צריך לדעת להרגיש את הצער של כלל ישראל, להרגיש את צער החורבן. אבל כמו שראינו בשולחן ערוך, שאדם שיש לו לפלוף בעינו, כלומר יש לו סוג של הפרשה, הוא לא רק רוחץ את הפנים כדי להתרענן בבוקר, אלא יש לו סוג של הפרשה מהעין, והוא רגיל לרחוץ את ההפרשה הזו שיוצאת מהעין. מותר לרחוץ את ההפרשה הזו מהעין אפילו במים ממש. לא ירחץ את כל הפנים, אבל איפה שצריך לוקח מים ומנקה, כמו שראינו למעלה, שלהסרת לכלוך מותר גם על ידי מים. אבל אם הוא רוצה רק להתרענן, אז זה אסור על ידי מים. מה שכן יכול לעשות, לאחר שניגב את ידיו ועדיין לחות, יכול קצת להעביר על פניו כדי להתרענן מעט, או המגבת, שהיא לא רטובה, אין בה תופח על מנת להתפיח. רק אחרי שניגב ידיו, יש בה איזה לחלוכית כזאת. אז הוא לוקח את המגבת ומעביר אותה על פניו, באופן כזה מותר. נעבור כעת לדין של שיחה בשולחן ערוך, סעיף תתוו. שיחה אינה אסורה אלא של תענוג, אבל מי שיש לו חטטין בראשו, שח כדרכו ואינו חושש. יש לנו עינוי נוסף שאסור בתשעה באב, חוץ מאכילה, שתייה ורחיצה, יש את העינוי הנוסף שזוהי שיחה, שיחה בשמן, או בקרמים למיניהם, יש שם כל מיני משחות כאלה של קרמים. אז אם הוא רוצה לסוך את עצמו לתענוג, להרגיש נעימות בידיים, רוצה לסוך את עצמו, את פניו או מקום אחר בגופו, זה אסור. אבל אם יש לו פצעים בגוף, והוא צריך לסוך את עצמו באותה משחה, בגלל אותם פצעים, זה יכול להיות בראש, יכול להיות במקומות אחרים בגוף, שהוא רוצה למרוח משחה כדי להסיר את הפצעים. באופן כזה מותר, או שיש לו יובש ביד, יש פעמים שהיובש כל כך מציק, הוא נהיה סדוק ולא נוח לו, מותר לו לקחת משחה ולסוך בתשעה באב. יום הכיפורים זה עניין אחר, כמו שבת, אז יש גם דיני ממרח, אבל מצד העניין של התענוג, של איסור שיחה, זה לא נקרא לתענוג, מכיוון שיש לו פצעים שהוא רוצה להתרפא בהם. הוא הדין, מזה נלמד, אדם שרוצה לרסס את עצמו בדאודורנט נגד זהה, נגד ריח זהה, זה מותר. כי הדבר הזה הוא לא נעשה לצורך שהוא רוצה עכשיו לסוך את בשרו כדי להתענג, אלא זה נועד להעביר את הריח של הזהה. אותו דבר משחה דאודורנט, שהיא נועדה להעביר את ריח הזהה, זה דבר שהוא מותר, נקרא להעביר את הזוהמה. יש אמנם מחלוקת ראשונים אם מותר לסוך כדי להעביר את הזוהמה בתשעה באב, אבל להלכה מותר. נעילת הסנדל, דווקא של אור, אבל של בגד או של עץ או של שעם וגמי מותר, ושל עץ מחופה אור אסור. אבל ומנודה שמהלכים בדרך מותרים בנעילת הסנדל, וכשיגיעו לעיר יחלצו, וכן בתשעה באב. וכן במקום שדרים בין הגויים, לא יחלוץ כי אם ברחוב היהודים וכן נהגו. נעילת הסנדל זה עוד סוג של עינוי שתקנו בתשעה באב, שהאור, כמו ביום הכיפורים, שאסור ללכת עם נעל של אור, ככה גם בתשעה באב. אף על פי שיש היום נעליים שהן לא אור והן נוחות לרגל, אבל זה לא בכלל האיסור. מה שאסור הוא רק נעלי אור. אבל נעליים אחרים שעשויים מגומי, עשויים מבד וכדומה, אלה דברים שמותר לנעול אותם בתשעה באב. זה דבר שצריך גם להיזהר, יש הרבה היום שהולכים עם מדרסים. מכניסים מדרס לתוך הנעל, שזה מקל את ההליכה שלהם. יש סוגים שונים של מדרסים. יש מדרסים שעשויים מאור, יש מדרסים שעשויים מחומרים אחרים. מדרס שהוא עשוי מאור, זה דבר שאסור להכניס אותו, אף על פי שהנעל עצמה היא גומי, אבל אסור להכניס את המדרס מאור לתוך נעל ולדרוך על גבי המדרס מאור. כי בסך הכל יוצא שהוא דורך על האור. אם מדובר באור עליון, שלמטה יש עץ או גומי, ורק איזו רצועה כזאת למעלה של אור, שהיא רק נועדה שהרגל לא טיפול, לא שהיא מחפה את הרגל, אלא רק שהרגל לא טיפול מתוך ה... אז בזה הקלו. אבל
הנעל עצמה, עם המקום שהוא דורך על הנעל, אף על פי שזה לא גוף הנעל, אלא רק מדרס שנמצא בפנים, זה דבר שצריך להיזהר ממנו ביום הכיפורים וביום תשעה באב. אם יש סיבה לאדם שהוא לא מרגיש טוב ולא מסתדר עם נעליים אחרות, רק עם נעלי אור, הוא חולה או יולדת בתוך 30 יום ללידה. אז ראינו כבר קודם שיולדת בתוך 30 יום ללידה, אין לדין של אדם בריא, אלא דין של חולה שאין בו סכנה, ממילא מותר לה, אם היא זקוקה ללכת עם נעלי אור, מותר לה ללכת עם נעלי אור. אין שאלת שלום לחברו בתשעה באב, והדיוטות שאינם יודעים ונותנים שלום, משיבים להם בשפה רפה ובכובד ראש. אדם שהולך ברחוב ופוגש את חברו, לא יאמר לו שלום, כמו אבל, אבל אסור בשאלת שלום. אבל אם הוא הולך ברחוב ומישהו אומר לו שלום, לא יתעלם ממנו לגמרי. אם יתעלם ממנו, נותן לו הרגשה, הוא לא יודע שאסור להגיד שלום. והוא רואה שאמר שלום וזה לא יחזיר לו. תכף המחשבות שלו מתחילות, אולי הוא כועס עליי, אולי הוא מסוכסך איתי, אולי קרה משהו. והתורה דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. לכן, אם אדם אמר לו שלום, כי הוא לא ידע שאסור, או שכח שהיום תשעה באב, יענה לו בשפה רפה וכובד ראש. כלומר, עם סבר פנים רציניות, יענה לו ככה בקול שקט, באופן שיבין, אני לא כועס עליך, אבל לא מראה לו פנים צוהלות עכשיו של אמירת שלום כמידי יום. יש מי שאומר שלא ילך ויטייל בשוק כדי שלא יבוא לידי שחוק וקלות והיטול. כלומר, גם אדם שמרגיש בתשעה באב שקשה לו ורוצה קצת ללכת לטייל, אז מביא פה בשולחן ערוך, בשם יש מי שאומר, שתשעה באב זה לא זמן של טיולים. מה יעשה? ראינו כבר שיכול לנצל את הזמן, ללמוד דברים שכן מותר ללמוד אותם בתשעה באב, דברים שכל השנה לא יוצא לו ללמוד, ינצל את הזמן במה שכן מותר ללמוד בתשעה באב. מקום שנהגו לעשות מלאכה בתשעה באב, עושים. מקום שנהגו שלא לעשות, אין עושים. ובכל מקום תלמידי חכמים בטלים. וכל הרוצה לעשות עצמו תלמיד חכם לעניין זה, עושה. ואפילו במקום שנהגו שלא לעשות, מותר על ידי גוי אפילו בביתו. ופרק מתיה, להרוויח ולהסתכר, מלאכה זה עניין של יצירה. ואילו פרק, זה עניין של מקח וממכר, מסחר, זה נקרא פרק מתיה. להרוויח ולהסתכר, במקום שנהגו שלא לעשות מלאכה אסור, ובמקום שנהגו לעשות מותר. אלא שממעט, שאפילו משנכנס אב, ממעטים מליסה וליטען. כל מה שנאמר כאן, לא מדובר בצורכי מסחר שאנשים זקוקים. למשל, אדם שהוא בעל מכולת, ואנשים צריכים לקנות לחם וחלב ופירות וירקות לצורך הילדים, לצורך הערב, זה מותר לו שיפתח בתשעה באב. כאן מדובר על ענייני מסחר בדברים אחרים, מוכר מוצרי חשמל, מוכר ריהוט, דברים אחרים, על זה אומר מקח וממכר. אז זה הכל תלוי במנהג. היום נוהגים שלא לעשות מלאכה בתשעה באב. כל המקומות נוהגים היום שלא לעשות מלאכה בתשעה באב. אבל אם זה עניינים של דברי מאכל, מה שהמשפחות צריכות, חנויות כאלה כן פותחים אותם בתשעה באב. ומלאכת דבר העבד מותר, כדרך שאמרו בחולו של מועד. כמו שבחול המועד מותר לעשות מלאכת דבר העבד, ככה גם בתשעה באב מותר לעשות מלאכת דבר העבד. כל האוכל ושותה בתשעה באב אינו רואה בשמחת ירושלים, וכל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. וכל האוכל בשר או שותה יין בסעודה המפסקת, עליו הכתוב אומר, ותהי עוונותם על עצמותם. והמנהג הוא גם לא לאכול בשר ולא לשתות יין, גם במוצאי הצום. לאחר שנגמר הצום, אמנם אצל הספרדים נוהגים שמיד בגמר הצום, אוכלים ושותים ומחבסים ומסתפרים, מתרחצים, הכל כרגיל. אבל אצל האשכנזים רק אוכלים ושותים. לא נוהגים לאחר הצום מיד ללכת ולהתרחץ ולחבס את הבגדים, הם נזהרים בזה עוד קצת, עד למחרת בלילה. ואצל הספרדים מתרחצים גם במים חמים במוצאי תשעה באב, הסתיים הכל. הדבר היחיד שעדיין ממתינים איתו אצל הספרדים במוצאי תשעה באב, זה אכילת בשר ושתיית יין. שבזה לא אוכלים בשר ולא שותים יין לאחר הצום, בשר ועוף, אותו דבר, לא אוכלים בשר של עוף או בשר רגיל, עד למחרת בלילה. למה? מכיוון שבית המקדש, מתי יעלו אותו באש? אמנם ביום תשעה באב, שלכן מתאבלים ביום תשעה באב, אבל זה היה סמוך לשקיעה. ואז נדלק הבית ונשרף, היה בוער באש גם למחרתו. יום י' באב, עדיין בית המקדש עלה בלהבות. אז נכון שפה לא נמצא הצום,
כי עיקר הצום הוא על יום ההבערה, שעת ההדלקה, אבל עדיין לא אוכלים בשר ולא שותים יין. מה שאין כן, כביסה, רחיצה, תספורת, אלה דברים שהספרדים נוהגים מיד במוצאי תשעה באב לעשות אותם. אדם שטס מארצות הברית לישראל, והפער בין ארצות הברית לישראל זה פער של כמה שעות, עשה סעודה מפסקת, עלה למטוס, נחת בישראל. כשכאן בישראל הסתיים הצום וכולם אוכלים, בארצות הברית עדיין אמצע הצום, עדיין צהריים שם. האם יהיה מותר לו לאכול, או שנאמר לו, אתה התחלת את הצום יותר מאוחר מכולם, כי כשפה כבר היו צמים, אתה אכלת שם. אם כן, תמתין, כמו ארצות הברית. התשובה היא הולכים לפי המקום שהוא נמצא בו עכשיו. אם עכשיו הוא נמצא בארץ ישראל, ובארץ ישראל הסתיים הצום, אף על פי שאצלו הצום יוצא מקובץ, 17 שעות, 18 שעות, אבל הוא יאכל כמו כאן בארץ, שהרי אין לך אלא מקומו ושעתו. יום תשעה באב עצמו, לעניין תלית ותפילין, יש בזה מנהגים שונים. כאן בשולחן ערוך כותב, נוהגים שלא להניח תפילין בתשעה באב שחרית ולא תלית, אלא לובשים תלית קטן תחת בגדים בלא ברכה, ובמנחה מניחים ציצית ותפילין וברכים עליהם. כך כותב בשולחן ערוך. מה הטעם של העניין הזה? תלית, כתוב באיכה שהקדוש ברוך הוא ביצע אמרתו. מה זה ביצע אמרתו? פשט הדברים שהוא קיים את מה שהוא אמר. ביצע את המאמר שלו, ביצע אמרתו, זה פשט. אבל נרמז בזה גם, ביצע אמרתו קרא בגדיו. כמו אדם שבוצע את הלחם, בוצע את הבגדים. ואמרת הבגד, אמרה זה כמו אמרת הבגד, שולי הבגד, מקום התפר. אז הוא ביצע אמרתו, כביכול קרא את בגדיו. אז התלית, שהיא כמו לבוש מלכות, שהיהודי לובש כל בוקר, כמו גלימה של תלית, שם כתר של תפילין על הראש, בן מלך, בנים אתם להשם אלוקיכם. ביום תשעה באב שחרית, בגלל ביצע אמרתו, לא לובשים את התלית. תלית גדול, שזה דרך פאר. אותו הדבר תפילין, גם הרבה נוהגים שלא להניח תפילין בשחרית, כי כתוב, השליך משמיים ארץ, תפארת ישראל. והתפילין זה עניין של פאר. הקדוש ברוך הוא כביכול כתוב שם, השליך משמיים ארץ, תפארת ישראל, אז לא מתעטפים בתלית ולא מניחים תפילין. אבל יש מצווה, חייבים, אז עושים את זה במנחה. מנהג ירושלים לא כך. המנהג בירושלים, שבבוקר מתעטפים בתלית, מניחים תפילין, כרגיל מדי יום. והיום יש עוד ערים בארץ שגם כן נהגו כמו ירושלים. רק צריך להזהיר בעניין הזה פעמים שהאדם מתפלל שחרית בעירו, ששם לא מניחים תפילין ולא תלית בבוקר. ואחר כך נוסע לירושלים, ונמצא שם בבית כנסת, מתפלל שם מנחה, שהם כבר התעטפו בתלית והניחו תפילין בבוקר. והוא לא שם לב שהיום הוא לא הניח תפילין, לא התעטף בתלית. אז זה צריך מאוד להיזהר. אדם שיודע שביום תשעה באב עובר ממקום למקום, שידאג שלא יקרה שיעבור עליו היום הזה בלי תלית ותפילין. אז ימצא את הזמן, אם הוא מתפלל כאן וכאן, מקום שלא נוהגים לתלית ותפילין, ימצא את הזמן שהוא כן יניח את התפילין ויתעטף בתלית כהלכה. ביום תשעה באב, בשעת הצהריים, מחצות והלאה יושבים על כיסאות. עד חצות לא יושבים על כיסאות, זה צריך להקפיד לא רק בבית כנסת, גם בבית, שלא לשבת על כיסאות. אלא מניח קרית על הרצפה, יושב על הקרית, כך גם בתפילה עצמה לא יושבים על כיסאות. צריך גם להיזהר שלא יהיה דבר שהוא גבוה, שכאלה לוקחים שרפרפים, אלא אם כן הוא אדם זקן או בעל בשר הרבה, אדם שהוא חלוש, קשה לו מאוד לשבת בצורה כזאת, אז הוא מקלים לו יותר שישב על שרפרף קצת גבוה לפי כוחו, אם הוא לא יכול יושב על כיסא, כל אחד לפי, אבל אדם בריא שיכול להסתדר לשבת על מקום נמוך פחות מטפח, אז ישים איזה מזרון שהוא פחות מטפח, אפילו אם מזרון קצת יותר רבה, אבל אם כשהוא יושב עליו הוא נמח ונהיה פחות מטפח, אז הוא, זה נקרא שהוא יושב על גבי הקרקע. מקפידים בתשעה באב לשבת על גבי הקרקע, לא כמו יום הכיפורים. יום הכיפורים יושבים על כיסאות, כי יום הכיפורים זה לא צום של אבלות, זה צום של תשובה. אבל תשעה באב שהוא צום של אבלות, יושבים על גבי הקרקע כמו אבל. כך בלילה וביום. לגבי מיטות לא מחמירים לישון על הרצפה. אדם יכול לישון על המיטה. יש כאלה שכן החמירו על עצמם. אבל זה כבר מנהג שאדם רוצה להחמיר על עצמו, חומרה שרוצה להחמיר על עצמו. אז רשאי להחמיר על עצמו, להוריד את המזרון לרצפה ולישון בבית על גבי מזרון. אבל מצד הדין, בבית מותר לישון על המיטות. כשאדם ישן, זה משהו אחר. התירו לא לישון על מיטה. אבל לשבת, יושב על הרצפה, על קרית וכדומה, גם בבית. עד חצות היום. כשמגיע חצות היום,
מכיוון שרוצים על אף החורבן והצער הגדול שיש בתשעה באב, אבל גם לעודד את רוחנו שיודעים שיש תקווה, שהקדוש ברוך הוא ודאי יקיים את ההבטחות שהבטיח לנו שיחזור ויבנה את בית המקדש ואת חיית המתים, ועם ישראל יחזור לארצו, יבוא משיח. אז לכן מחצות היום, אף על פי שההדלקה של בית המקדש מתי הייתה, סמוך לשקיעה, ועל זה אנחנו צמים ביום תשעה באב. אבל בכל זאת מחצות כבר יושבים מעל כיסאות. במנחה אומרים כבר פסוקי נחמה. נחמו, נחמו עמי, את זה אומרים במנחה. אבל לאחר שמסיימים תפילת 18, ויש את החזרה של השליח ציבור, במנהג שלנו גם עושים ברכת כהנים לפני השקיעה בתשעה באב, במנחה של תשעה באב, עולים הכהנים לדוכן. כשמגיעים לפסוקים האלה של פסוקי הנחמה שנמצאים בסוף התפילה, חשוב להקפיד כמה שאפשר, השתדלו, שזה יהיה לאחר השקיעה. כלומר, השליח ציבור קצת יאריך יותר בתפילת החזרה שלו, בעמידה שלו, כשעושה את החזרה, קצת ישתדל להאריך, באופן שכשהוא מסיים את הקדיש שלאחר החזרה, ושם עוברים להתחיל להגיד את פסוקי נחמה, זה עדיף לכתחילה שזה יהיה לאחר שקיעת החמה, כל הפסוקים האלה שאומרים שם. הרי בכל מקרה צריך להמתין עד האוכל, יש עוד זמן. אז יאריך קצת יותר בעניין הזה, כדי שיוכלו לומר את פסוקי הנחמה לאחר השקיעה. אבל אם לא הספיקו, יכולים לומר גם לפני השקיעה. כי מחצות היום והלאה כבר מתחילים יותר להרגיש את העניין של הגאולה, של משיח. יש כאלה שנהגו מחצות היום והלאה לעשות דברים שאסור לעשות. יש כאלה שכבר לובשים נעלי אור, הביאו אותם איזה מנהג כזה מחוץ לארץ. יש כאלה שמתקלחים בחצות היום. יש כאלה שמחליפים לבגדים נקיים, אפילו יש כאלה לובשים חולצה חדשה. הביאו את המנהג הזה מחוץ לארץ. המנהג הזה הוא לא טוב, צריך לבטל אותו. דברים שאסור לעשות אותם בתשעה באב, אין שום היתר. בגלל שכך נהגו בחוץ לארץ, אין היתר לעשות את זה ביום תשעה באב. אבל הדברים שהזכרנו, זה כן אפשר מחצות והלאה, שיושבים כבר על כיסאות, וכן פסוקי הנחמה שאומרים בתפילת מנחה. אבל לשאר דברים, כל ההלכות של השעות האלה, כמו השעות הרגילות של יום תשעה באב. השם מזכנו שנזכה במהרה לגאולה שלמה וחסד ורחמים. כתוב, שמחו את ירושלים וגילו בה כל אוהביה, סיסו איתה מסוס, כל המתאבלים עליה. אדם שמתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה, שנזכה במהרה לגאולה שלמה, אמן ואמן.